פרשת השבוע, פרשת בו, ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותה ילה בקרבו. פרשת השבוע, הפרשה שמסיימת את המכות שהקדוש ברוך הוא נתן לפרעה, נתן למצרים. בסוף הפרשה הקודמת, נכון, בו זה שלוש. בפרשה הקודמת הקדוש ברוך הוא יקרא אותם שבע מכות, ובפרשה הזאת הקדוש ברוך הוא יקרא אותם עוד שלושת המכות האחרונות. עד עכשיו עוד פרעה חי באשליות. פרעה היה מכשף גדול, כך כתוב בזוהר הקדוש. אמנם בעינינו זה נראה שפרעה היה טיפש גדול, היה מג'נון עם פלומבה, אבל פרעה היה ראש המכשפים. היה, הגמרא אומרת במעט קטן בדף י"ח, פרעה המגושי היה, פרעה היה מכשף. בזוהר הקדוש כתוב, היה מכשף גדול. רק מה? פרעה עוד דמיין שאם באמת הקדוש ברוך הוא שולח את המכות, אז יש כאן שאלה, למה הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח לו את משה ואת אהרון? שישלח את המכות ללא הודעה מוקדמת, שיסמוך על חוכמתו במרכאות הגדולה של פרעה, שהוא יבין לבד שצריך לעשות חשבון נפש, מה ולמה המכות האלו באו וכולי. למה המכות האלו באו? אדם נורמלי חי עם התבוננות, חי עם חשבון נפש, קורה לו משהו, אז הוא תופס את עצמו, מה, רגע, מה קרה לי? מה לא טוב? כל בן אדם, יש בחיים הגשמיים ויש בחיים הרוחניים. מספרים על רב אליהו לופיאן ורב יחזקאל לוינשטיין, שהם הלכו ביחד, ורב אליהו לופיאן בסוף ימיו כבר היה עם עין אחת חבושה, אז היה לו כאבי עיניים. אז רב יחזקאל לוינשטיין שואל אותו, רב אליהו, למה העין שלך חבושה? מה קרה לך בעין? אז הוא אומר לו, אני לא שמרתי על העין שלי כמו שצריך, הסתכלתי כנראה בדברים לא טובים, אז הקדוש ברוך הוא נתן לי כאבי עיניים. אז רב יחזקאל לוינשטיין עשה ככה בראש, כן, אתה צודק, זה אמונה אמיתית, זה אדם שהיה עם התבוננות. הקדוש ברוך הוא לא נותן סתם לבן אדם, זה לא שיתפקשש משהו, או זה הכל בהתבוננות. אז פרעה עוד היה חי בדמיונות, יכול להיות שבע המכות הראשונות, יש הרי שבעה כוכבי לכת. יש שבתאי, צדק, מאדים, כוכב, נוגה, חמה, לבנה, יש שבע כוכבי לכת. אז אולי שבע המכות הראשונות עוד היה במה לתלות את זה. זהו, נגמרו שבעת הכוכבים, כל הכוחות נגמרו, מעכשיו זהו, יצאנו לחופשי. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרעה, עכשיו תבוא כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, ותראה עכשיו איך שהוא ישלח אותם. אומר הכתב סופר, תראה שכשאדם, כשבן אדם נותן לשני מכות, אז אתה עוד יכול להתמודד, יש כוחות טבעיים, יש כוחות על טבעיים, אבל יש דבר שהוא גבוה מעל גבוה, וזה העניין של הכבדת הלב. אדם שנותן מכות לשני, או כישוף, או משהו, אתה יכול לפעול, אבל אתה לא יכול לשנות את ליבו של השני, אתה לא יכול לשחק איתו במשחק הרצונות. אבל כאן הקדוש ברוך הוא שיחק עם הרצונות של פרעה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, ואתה תראה עכשיו שהוא לא ירצה לשלוח אתכם. וזה דבר מוזר מאוד. כל העבדים של פרעה, כל היועצים שלו, שבא כולם אומרים לו, ויאמרו עבדי פרעה אליו, שלח את האנשים, מה, תרם תדע, עד מתי יהיה זה לנו למוקש, שלח את האנשים ועבדו, תרם תדע כי עבדה מצרים, איך זה, מה אתה מחזיק אותם בכלל? ופרעה יש לו את הזמן, יש לו בסדר, לעשות משחקים עם משה, לא כן, לכונה גברים, אחר כך, מה פתאום, אל תוסף רעות פני עוד, תגיד איפה השכל שלך, תרם תדע כי עבדה מצרים, נו באמת, אתה לא יודע שעבדה מצרים? הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו, יש כאן הכבדת הלב, יש כאן, וזה הקדוש ברוך הוא רוצה שנספר באוזני בנינו ובני בנינו. תדעו לכם, יש מישהו שהוא גבוה מעל גבוה, והוא עושה ויעשה לכל המעשים כולם. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא יכול לשנות את הלב של זה שיחשוב ככה, ואת הלב של זה שיחשוב ככה. אתה תעשה מה שהשם רוצה, והקדוש ברוך הוא ידאג לך. מה, אבל הוא כועס עליי, והוא עלול לזה, ואני עלול להסתבך עם זה. אתה תעשה רצון השם, מה אתה מפחד בכלל? הקדוש ברוך הוא שליט על הכל, הוא שליט גם על הלבבות. הקדוש ברוך הוא לוקח, כשהוא רוצה, הוא לוקח את הבחירה מיד האדם, והוא נותן לו, מכניס לו בראש, הוא יחשוב ככה. רואים את זה בהמשך הפרשה. הרי מצרים לא היו שונאים לעם ישראל יותר ממצרים, כמו כמבואר וכידוע בפרשיות הקודמות. ובני ישראל פרו וישרצו, היינו דומים בעיניהם כשרצים.
כמו שאדם מסתכל בצורה כזאת מאוסה על עכברים, ככה הם היו מסתכלים עלינו. היינו דמים בעיניהם כשרצים, כשקצים ורמסים. הם כל כך שנאו אותנו שנאת מוות. מה, קשה להבין את זה? אנחנו לא רואים איך אומות העולם שונאים אותנו? ותראו, נדמיין לעצמנו. היום, אנחנו כאן, יבוא משה רבנו, יגיד לנו, לכו עכשיו לרמאללה, לבניין של המוקטעה שמה, תדפקו, אל תפחדו. תדפקו, יפתח לכם השומר ראש של אבו מאזן, שם רשעים לרקם, שילך כפרה על כל עם ישראל בקרוב. ותגידו לו, אני צריך כמה ג'לביות, אני צריך ללכת לאיזה טיול, והוא יבוא ויגיד לך, מה אתה אומר? ודאי, בוא תיקח את החליפות הכי יפות שלי והכי זה. זה מה שהיה במצרים. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאילום וינצלו את מצרים. היהודי הזה שהיה עבד של המצרי, או היהודיה הזאת שהייתה שפחה בבית של המצרי, נכנסת לבית והמצרי אומר לו, כן, מה אתה צריך? אני צריך ללכת לעבוד את השם, יש לנו איזה טיול ככה, מסלול שלושה ימים, אני צריך כמה חליפות, אחת לא מספיקה, אתה יודע, אנחנו הולכים בדרך, יש עפר, זה דרך לא זרועה, לכתך אחריי במדבר, זה שיהיה לי גם נעליים טובות, נעלי הליכה, תביא גם את הסט ההוא שמה של הנעלי, שמה שאתה לובש בחתונות של הילדים שלך, תביא גם את זה, והוא נותן לו את הכל. לפני כמה שנים הרי הוא לא סבל אותו, לפני כמה ימים, רק היית נותן לו חרב באדם, לתת חרב באדם להורגנו. וכאן הכתוב ברוך הוא שינה להם את הסוויץ', נתן את חן העם בעיני מצרים והיה שאילום. איך ייתכן? זה רק מי שאמר והיה העולם. זה רק מי שהוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים כולם. הוא דואג להכל. זה הקדוש ברוך הוא אמר לנו, למען תספר לאוזני בנך או בן בנך, את אשר התעללתי במצרים, שיחקתי איתם. כמו צעצוע, שיחקתי איתם. עשיתי מה שאני רוצה, אני עשיתי איתם. כשאני רוצה להכביד את הלב, אני מכביד. כשאני רוצה להפוך לו, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. זה הקדוש ברוך הוא רוצה שנספר, ונשריש בליבנו את האמונה. והפסוק מסיים, וידעתם כי אני השם. הכלל הראשון שצריך לדעת, אתה רוצה לספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, צריך קודם כל וידעתם כי אני השם. אדם צריך לדעת קודם בעצמו. אם אתה מלא אמונה, אתה יכול לשפוך אמונה. אבל אם האדם בעצמו הוא לא מלא אמונה, האדם בעצמו מלא בסימני שאלה, אז אין וידעת, אז אין ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, איך תספר באוזני בנך? הבן שלך לא יקלוט את הסיפורים האלו. הוא יגיד מה, זה לא... אבל אדם שחי עם האמונה, אדם שחי בהתבוננות, אז הוא רואה אמונה בעיניים. אדם שמתבונן בעוד דבר ועוד דבר, רואה איך השם דואג לו, איך השם מסדר לו את העניינים, מודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את הקשר שלו. זה הקשר התמידי. מזכירים יציאת מצרים כל יום. אנחנו מצווים בפרשת השבוע על מצוות התפילין, המצווה היקרה הזאת. כל יום יש לנו, וקשרתם לאות על ידיך והיו לו תטפות בין עניך. יש בפרשה הראשונה, בפרשת והיה כי הביאך, בפרשת יש לי כל בכור, והיה לך לאות על ידיך ולזיכרון בין עניך. שם כתוב ידיך, יוד דלת חף היי. מזה הגמרא דורשת יד כהה. סליחה. בפרשה הראשונה כתוב עם חף סופית ידך יוד דלת חף סופית, ובפרשה השנייה כתוב יוד דלת חף ה, והיה לאות על ידך יוד דלת חף ה. מזה הגמרא דורשת יד כהה. זה שינוי ראשון שיש בתפילין של יד. שינוי שני שיש בין התפילין של יד לראש, בין הפרשה הראשונה לשנייה בתפילין של ראש, הפרשה הראשונה כתוב והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, ובפרשת והיה כי הביאך כתוב והיה לאות על ידך ולתוטפות בין עיניך. כאן כתוב ולזיכרון, כאן כתוב ולתוטפות. היה אומר רבי זלמן סורוצקין, אדם מניח תפילין, בהתחלה תניח תפילין, כשבן אדם מניח תפילין אז הוא משעבד את הלב שהוא העיקר התאוות והמחשבות, משעבד את הנשמה שהיא במוח. אדם מניח בהתחלה תפילין, מניח תפילין, קודם כל יש לך את המצווה, זה אות על היד, אבל אתה עדיין חי עם דמיונות שיש לך יד. אתה מניח תפילין על הראש, זה רק, איך אומרים, לזיכרון בין עיניך, מדי פעם אתה זוכר, הקדוש ברוך הוא השליט, הוא פה עושה מה שהוא רוצה. אבל אם אתה תתמיד במצווה הזאת, אז תדע, והיה לך לאות על ידך, אתה יודע, אתה תגיע למצב שאתה תבין שהידך זה יד כהה,
אני לא עושה פה כלום. אני סך הכל איזה, ככה, איזה רובוט קטן של הקדוש ברוך הוא שהוא שולח אותי, והוא עושה את הכל. אני ככה פקיד זוטר פה בעולם. ולטוטפות בין עיניך, זה לא רק לזיכרון בין עיניך, זה יטפטף לך בעיניים, יטפטף לך בראש. זה יהיה לך מחשבה כזאת דבוקה לעד, שהקדוש ברוך הוא עשה את הכל, שהקדוש ברוך הוא השליט. היה בארצות הברית, רבי יעקב יוסף הרמן, יש ספר הכל לאדון הכל, שמסופר עליו. היה צדיק גדול. כדאי לקרוא אותו. כן, ברוך ממליץ בחום. היה אדם גדול, ספר הכל לאדון הכל. שם מסופר על הבן שלו. היה לו בן שהיה לומד בישיב, הוא היה גר בארצות הברית. נחום. הרב, כן. והבן, נחום, הגיע לשם, לארצות הברית, הגיע לראש ישיבת חברון, כנראה לאסוף כסף עבור הישיבה, אז הוא פגש את הרב הרמן, אז הוא אומר לו, איך זה שהבן שלך פה בארצות הברית? שלח אותו אליי לחברון, ישיבת חברון הייתה אז. פאר הישיבת, לא היו הרבה ישיבות, זה הייתה הישיבה. שלח אותו אליי פה לחברון, לארץ ישראל, שלח אותו, 4 שנים הוא היה פה בארץ. ישב ולמד. יום אחד הגיע מכתב בהול מאבא שלו. זה היה בתחילת הקיץ של תרפת. ממש חודשים ספורים לפני מאורעות תרפת. אבא שלו שלח מכתב בהול, בוא דחוף לבית, תחזור דחוף. הוא לא ידע על מה ולמה, הלך הראה את המכתב לראש הישיבה. ראש הישיבה הכיר שאבא שלו תלמיד חכם. אם האבא כותב כזה מכתב, סימן שבאמת יש צורך דחוף, צריך לשלוח את הבן. אז אמר לו, טוב, חיים טובים ושלום, שלח אותו. הוא עלה על עגלה, היה צריך לעלות על עגלה מחברון לירושלים. ירושלים הייתה רכבת מירושלים לקהיר, ובקהיר הוא היה אמור להפליג באונייה שתיקח אותו לארצות הברית. הוא נוסע ברכבת, הוא נוסע בעגלה, הגיע לירושלים, פספס את הרכבת. היה צריך לחכות לרכבת הבאה. חכה עד הרכבת הבאה, כשהגיעה הרכבת, אז הוא נוסע 1.5 יום עד שהגיע לקהיר, הגיע למצרים. הגיע למצרים, אז מסתכל עליו שם איזה אחד מהפקידים אומר לו, פספסת את האונייה בכמה שעות. האונייה הבאה תצא רק למחרת או אחרי יומיים. הוא מסתכל, ואיפן כה וכה, מה אני אבוא עזרי? מה אני אעשה עכשיו? רואה, מה, לחכות פה עכשיו? איפה אני אהיה? איפה אני אשן? מה אני אעשה פה? כולם ערבים, כולם גויים ערלים. מה אני אעשה איתם פה? מסתכל, רואה, שיש פועלים סינים שמעמיסים סחורה על איזה ספינה. אז הוא הלך, תקשר איתם ככה באנגלית רצוצה, לאיפה אתם זה? אנחנו נוסעים לפריז. אז הוא אומר, אפשר לנסוע איתכם? אמרו, בבקשה, דיבר עם רב החובר, אני מוכן לשלם, אבל תדע לך, שלא תחשוב שזה אונייה של, של נוסעים. זה אוניית מסע, התנאים בהתאם. בסדר, עדיף מאשר להיות בכלום. הסכים. הוא נוסע שמה, הוא נוסע שמה, מפליגים יום, יומיים, וכשהגיעה שעת התפילה בבוקר, אז הוא כמובן מוציא את התפילין שלו, תעטף בתלית, לא, לא נשוי, אשכנזים לא מתעטפים בתלית, אבל הוא מוציא את התפילין, מניח, נוצר תפילין שבראש, תפילין שבראש, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך, ומתחיל להתפלל, ככה מתפלל, וכל הגויים שם מסתכלים עליו, על הקוביות השחורות האלו, איכשהו, משהו מוזר, אבל הוא מספר יום שישי, זמן סמוך לכניסת שבת. הוא היה בתוך התא שלו, התא מה שנקרא, והייתה סערה גדולה, מתכונן לכניסת שבת, מתכונן, ההכנות האחרונות, לא יודע, שם שם חמין על הפלטה, מתכונן, פרצה סערה, הוא אומר, פתאום פותחים את הדלת, רב החובל ועוד כמה מלאכים שמה, דברים איתו, תקשרים איתו, אדוני, יש סערה למעלה, מהר תביא את הקוביות שלך ותעלה להתפלל שמה. הוא אומר, לא יודע בכלל מה לעשות. עוד לפני שהוא חושב, תפסו אותו עם הסקיות שלו, העלו אותו לסיפון והתרחקו. עומדים ככה, מסתכלים עליו מה הוא יעשה.
הוא, עד שהוא קלט, איפה הוא נמצא, והרוחות שם זרקות אותו מקצה לקצה, תפס, אומר מהר, הניח את התפילין, עמד ואמר, ריבונו של העולם, אתה ציווית אותנו שהשבת תהיה לנו למנוחה, קדש שמך בעולמך, תגיד לים שירגע. הוא אומר, פלא פלאות, הקדוש ברוך הוא ציווה, רוגע הים וימוג עליו, הקדוש ברוך הוא הרגיע את הים. הוא אומר, הם מסתכלים עליו שם ככה, לא האמינו למראה עיניהם. היה קידוש השם גדול, תפסו אותו, חיבקו אותו, אמר לו, למה חבל אתה עכשיו אורח אצלי, בתא שלי, אתה עד שנגיע. זה וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויורו ממכה. אלו תפילין שבראש, זה התפילין שלנו, זה המצוות שיש לנו. אדם, כבר צריך לסיים, אבל בפרשה שלנו יש, החודש הזה לכם ראש חודשים. אז הגמרא אומרת, יש לנו מצווה של לקדש את החודשים, לפי מולד הירח, אבל אנחנו אומרים בברכת הלבנה, ש... איך אומרים? וללבנה אמר שתתחדש, עטרת תפארת לעמוסי בטן, שגם הם עתידים להתחדש כמותה, ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו, ואז אומרים ברוך אתה השם מחדש חודשים. אם נתבונן בבריאה, נראה שזה דבר פלא. כל דבר, אז אין לו דבר כזה שהוא... עולה, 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 מסתיים, ושוב פעם מתחדש. השמש, הכוכבים והמזלות, הם נמצאים במצב קבוע כל הזמן. אין אצלהם מצב של התיישנות או התחדשות. בכלל הבריאה, אז יש מצב רק של התיישנות. אין מצב של התחדשות. גם בחי, בצומח ובדומם. קח לך פרח, אז הוא גדל, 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 עד שהוא נובל. אילן, גדל, עד שהוא נופל. בעלי חיים, גדלים, מתים. אדם גדל והוא לקברות יובל. כל אדם ככה זה. גם הדומם, חובות הלבבות אומר, גם הסלעים, ככה הוא אומר. אז הם בסופו של דבר, הוא אומר, ייקח לזה אלפי שנים, אבל גם הם יובדו. יש רק דבר אחד שהוא לא הולך לאיבוד, זה הקדוש ברוך הוא חס ושלום, גבוה מעל גבוה שומר, הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם. אבל שאר הדברים, אז הם אין אצלהם מצב שמחזיקים מעמד. הם גדלים והם בסופו של דבר, אבל יש את הלבנה, הירח, אז היא במשך החודש גדלה, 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 הולכת ונחסרת ומתחדשת. הולכת ונחסרת ומתחדשת. וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת לעמוסי בטן, שגם הם עתידים להתחדש כמותה. גם אנחנו, עם ישראל, עתידים להתחדש כמו הירח. גם אנחנו, נכון, סבלנו גלויות, סובלים גלויות, אבל אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שגם הם עתידים להתחדש כמותה. אנחנו, יש לנו את ההתחדשות כל הזמן. אדם שרוצה התחדשות, אדם שרוצה, לא, זה טוב, אני הייתי כל הזמן, הייתי, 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 רוצה להתחדש, תהיה קשור בחי העולמים. מי שקשור בקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא הרי למעלה מן הזמן. אין מצב של התיישנות למישהו למעלה מן הזמן. מי שנדבק בקדוש ברוך הוא, מי שנדבק בתורה, מי שנדבק במצוות, אז הוא מצב שהוא כביכול גם כן נמצא. לכן צדיקים במיטתם קוראים חיים. למה? כי הם נדבקים במקור החיים. כי עמך מקור חיים. אין אצלו מושג של מיטה. רשעים בחייהם קוראים מתים. גם כשהוא בחיים הוא קוראים מת. הולך, מתהלך, אבל הוא מת, הולך. הוא מנותק, הוא בעל חי. זה לא זה. הוא כל הזמן רודף עוד תאוות ועוד תאוות ועוד תאוות. והוא שותה מים מלוחים, זה התאוות. שותה עוד כוס של מים מלוחים, נהיה יותר צמא. שותה עוד תאווה, נהיה יותר צמא. עוד תאווה, נהיה יותר צמא. צדיק מנותק מכל זה, הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. דבוק בחי העולמים. זהו המצוות, ברוך השם. אנחנו נמצאים עכשיו כבר בזמן הזה שעל היציאת ממצרים. יוצאים ממצרים, אבל האם המצוות שיש לנו, האם התפילין, צריך לדעת את העניין הזה של ההתחדשות, שאדם תמיד יחדש את עצמו ואדם יעריך את המצוות שהוא עושה בהערכה נכונה, ואז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירעיף עלינו שפע של טובה וברכה, נזכה בעזרת השם לעבוד את השם כמו שהוא רוצה, בעזרת השם גם הלילה, גם הלילה, בעזרת השם. אז יש לנו כאן באשמורת את קריאת התהילים בשלוש ורבע, בעזרת השם מתחילים קריאת תהילים. אשרי מי שזוכה, שמות וערה מאחורינו. יש לנו עכשיו ובים, פי שיזכה, זוכה וירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. כמה שקשה, לפום צערה אגרה. קשה כשקמים, יוצאים בבוקר, קר, קושבים, קוראים תהילים, קשה.
אחרי זה, אחרי שגמרת את הכל, אמרה, איזה יופי, ברוך השם, שרי שזכיתי. בהתחלה זה קשה, יצר רע, עושה לנו מערים, עושה איזה הר גבוה. אבל אחרי זה, שרי הזוכה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לכך בעולם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.